אוקיי, שלום לכולם. שתי דרכים לנצח את מה שהרבה פעמים, או במקרים רבים, מפיל אותי למטה, מעכב אותי, מונע ממני מלהתקדם, מלקום, מלהרגיש טוב יותר, מלאהוב את החיים שלי ואת המקום שבו אני נמצא, מלהיות מרוצה ושמח בעצמי ובסביבה שלי. שמח זה לא אומר שבע רצון, זה לא אומר לא מתקדם, אבל מלהיות במצב של אני לא דוחף את עצמי עוד קדימה. שתי דרכים, שני מסלולי עבודה שאני רוצה לשתף אתכם בהם. נכון שעלינו השבוע על פסיכולוגיה בפרשה, פרשת חוקת, אבל זו נקודה מאוד חשובה, מאוד יפה. אני ביער הסודי בקפריסין, הבעלים הוא יוני כהנה, עושה פה עבודה מהממת, והנקודה הזאת היא כל כך עיקרית ויסודית, והיה חבל לי לוותר עליה לפני פרשת השבוע. אפשר לשמוע אותה תמיד אחרי, אבל אני רוצה לשתף בה מתוך שיחה של הרבי מלובביץ', אז רעיון שעוזר לנו להבין רגע מה מעכב אותי, ומה ידחוף אותי קדימה? איך אני מתגבר על מה שמעכב אותי? איך אני מתגבר בעצם על העמלק שבתוכי? אני רגע מכניס אתכם לתוך הקונטקסט, ממש בקצרה נעשה את זה, כי אני יודע שיום שישי והזמן קצר. בני ישראל יוצאים ממצרים, אהרון מסתלק במדבר, ובזמן שהוא מסתלק, הנקודה עצמה, ברגע שהוא מסתלק, שומע הכנעני מלך ערד שאהרון יסתלק, אהרון ואיתו ענני הכבוד ששומרים על בני ישראל, ומלך ערד יושב הנגב, כי בא ישראל דרך האתרים, מפרש רשי וישמע כנעני מה הוא שומע, שמע שמת אהרון ונסתלקו ענני הכבוד, ואז הוא מגיע דרך האתרים, מה זה דרך האתרים? תכף נסביר, וילחם בישראל, והתוצאות של המלחמה הללו הן לא גבוהות, לא מוצלחות מבחינו של העמלק, מבחינתו של עם העמלק שיושב בכנען. למה? דווקא כשהוא שומע שהארון מסתלק, הוא מגיע ותוקף, מה זה אומר לנו בנפש, ואיך בני ישראל מצליחים לנצח את אותו עמלק. אז כמה דברים. מה זה עמלק? עמלק זה תנועה בנפש, דיברנו על זה פעם, אני רק אחזור בנקודה, זה לא רגש, זה לא דיכאון, או זה לא חרדה, או זה לא עצבות, או זה לא חוסר אמון בעצמי. עמלק זה תנועה בנפש שהיסוד שלה זה לא אמיתי. כאילו, אני לא מתקשר באמת לדברים. מה זאת אומרת, זה לא אמיתי? לפעמים אני רואה הוגה טעימה, ואני לא קושר בין הנזק שיכול להיות מההוגה לבין ההוגה עצמה. זה לא אמיתי. אם אני אוכל את זה, לא יקרה לי כלום. אם אני אשן סיגרת, לא יקרה לי כלום. אם אני אדבר, יחס, ידבר דברים לא רצויים בבית שלי, זה לא באמת, זה יפגע בילד שלי, אבל הוא יעבור, הוא יתגבר, הוא איש גדול, זה לא אמיתי כרגע, או זה לא אמיתי עכשיו שאני צריך להתגבר על המחשבות שלי, או על החרדות שלי. זה לא נקודה אמיתית ופנימית בנפש. זאת אומרת, איפה המלך תוקף? בנקודת הדעת בנפש, בנקודה שבה האדם, המלך לא תוקף בשכל, כשאתה מבין את הדברים, והוא לא תוקף ברגשות. הוא תוקף בנקודה שבו אתה אומר, בוא'נה, עכשיו זה רגע האמת. עכשיו אני חייב לתפוס את עצמי, עכשיו אני חייב להתגבר, עכשיו אני חייב לראות את הדברים אחרת, עכשיו אני חייב להשתנות. זו הנקודה שבה המלך תופס אותנו, זו נקודה מאוד קריטית, כי היא הנקודה שמחברת בין השכל שלי לבין הרגשות שלי. זאת אומרת, מה הופך תובנה שכלית לדבר שיוצר שינוי אמיתי, שינוי רגשי? שאני מבין שזה אמיתי. אני מבין שעכשיו אני חייב להיות שמח. אני מבין שעכשיו אני רוצה בית שמח. אני מבין שעכשיו אני רוצה להשתנות. זאת אומרת, ההבנה שמשהו אמיתי, והחיים האמיתיים, וכאן ועכשיו, וזה באמת קורה, היא ההבנה שמשנה לי את האופן ההתמודדות שלי. כי היא לא משאירה את הדברים רק בתיאוריה, כרעיון שכלי, כמשהו שהבנתי, היא מחייבת אותי להחדיר אותם בתוך החיים שלי. וזו הנקודה, נקודת האמת, נקודת הרצינות, נקודה שאני לוקח את הדברים ברצינות, היא הנקודה הכי קריטית אולי בעבודה הפנימית. ועליה, המלך מזנב. מתי המלך תוקף אותנו? עכשיו, אנחנו יודעים, כשהארון מסתלק. מה מבטא אהרון? אהרון מבטא נקודת החסד. זאת אומרת, מסביר הזוהר, שכשאהרון מסתלק, מסתלקת לאדם נקודת החסד, מי שלמד פתח אליהו, זה יד ימין. מסתלקת לו יד ימין שלו. מה זה יד ימין? תחשוב שאתה עכשיו אמור להתמודד בלי זרוע ימין. זרוע ימין מבטאת נתינה, חסד, אהבה. אדם שמתהלך בעולם, בלי אהבה לדברים, כאילו, למה אני אוהב? כי אני רואה מישהו ואני אומר, בוא'נה, אני רוצה להתחבר אליו, זה אמיתי. כאילו, אני באמת רואה את המעלות שלו. אני לא רק את האינטרסים. אני לא רק, רואה רק מה שהוא לא מביא לעולם ומה שהוא לא נתן. זאת אומרת, כשיש לי אהבה, אהבה היא עדות לכך שתפסתי משהו ברצינות. אהבה אמיתית. אהבה שגורמת לי להתחבר. ואהבה מגנה עליי. כי אומרת, אני לא עושה רק מתוקף אינטרס. אני לא עושה רק מתוקף מה אני מקבל מזה. אני עושה כי אני אוהב. אהרון מבטא את האהבה האולטימטיבית, את הרצון לברך כל אחד, לראות את המעלות שבו. למה? כי הוא מבין שהחיים זה כאן ועכשיו, והוא רואה את ההתמודדויות, והוא מבין את הקושי של אנשים, והוא מבין את האתגרים, ואת מה שכל אחד מבין מעצמו. וכשאני מאבד את האהבה, אני מאבד את אהרון שבתוכי, אני מאבד את יד ימין שלי, את
הרצון שלי לתת לעולם, את הרצון שלי להשפיע, להעניק יותר, כשאני מאבד את התנועה הזאת של יד ימין, מה קורה לי? אז המלאק תוקף. המלאק אומר, רגע, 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 הבחור הזה מתהלך בעולם, עסוק רק בעצמו, בלי שליחות, אוהב רק את עצמו, בלי זרוע ימין שנותנת, בלי, כאילו, זה הזמן לתקוף אותו, זה הזמן לעלות עליו. עכשיו, איך הוא תוקף? אפשר להרחיב בזה? רק תופס את הנקודה, כאילו, כל אחד צריך לשאול את עצמו, מתי אני נכנס באמת לדיכאון? מתי? מה הנקודת מפתח? כשאני פתאום לא מגלה אהבה למישהו אחר, ושואל את עצמי מה הוא צריך ממני, אלא אני שואל מה אני רוצה לקבל. כאילו אהבה יחידה, זרוע הימין שנשארה היא רק בשבילי, משרתת רק אותי. מתי אדם נכנס לחרדה? כשהוא שואל רק מה איתו, מה יקרה איתי בעתיד, איך הדברים יסתדרו לי, איך אני אצליח. זאת אומרת, אני מאבד אהבה למקום שבו אני אמצא, ואהבה לזה שאני עכשיו לתפקיד שלי, ולדברים שאני צריך לעשות, וללימוד שלי, ולעניינים שלי. כשאני מאבד את הארון שבתוכי, אז גם נחלש הכוח שלי להיות רציני כאן ועכשיו, להיות אמיתי, להעניק, להתמקד כאן ועכשיו. איך תוקף המלאק? באיזה דרכים? אז מסביר לנו רשי, והילחם בישראל, מאיפה הוא בא? דרך האתרים. דרך האתרים יש שני פירושים מה זה דרך האתרים. פירוש אחד, דרך האתרים אומר, הדרך שבה הלכו המרגלים, זו דרך אחת. למה האתרים? זה דרך התיאור, הדרך שבה מתיירים. דרך שבה המרגלים שנכנסו לארץ, בחרו להלך ולהיכנס לתוך הארץ. זה הדרך לתור, משם הוא בא לתקוף את ישראל. זה דרך אחת. וזה דרך שבה אני צריך לנצח אותו, דרך האתרים. דרך איך שהולכים המרגלים. והדרך השנייה שבה המלאק ושבה אני צריך לנצח אותו, אומר רשי, דרך התייר הגדול הנוסע לפניהם. מי זה התייר הגדול? ארון הברית, שמוביל לבני ישראל במדבר. אומר, בדרך שבה הולך ארון הברית, שם בדרך הזאת, תוקף אותם המלאק. מה הכוונה התייר הגדול? הרי האתרים, אפשר להגיד דרך אתרים. למה הוסיפו א', האתרים זה הדרך של ארון הברית. האלף זה מבטאת את הארון, הארון שהוא ביטוי למשכן, שבו בני ישראל הולכים אחרי הקדוש ברוך הוא, לא יודעים למה, לא יודעים לאן. מה זה אומר? שני הדרכים הללו, אלו הם בעצם שתי דרכים להילחם בעמלק, מסביר הרבי מלובביץ' בשיחה יפה, אני ביער הסודי, אני לא אספיק להעלות לכם מקורות, אבל, ואני רוצה שהשיחה תהיה קצרה כדי שתספיקו להזין לה לפני שבת, אז נתפוס את שני המסלולים הללו. מסלול אחד של דרך האתרים אומר, מתי מפיל אותי? או איך מפיל אותי המלאק? מה הוא אומר לי? הוא אומר לי משהו שהוא קשור בשכל, שקשור בתחבולות, שקשור במניפולציות. הוא אומר לי, אין לך חיות. אתה לא, בשביל מה? מה יצא מזה? מה יעלה מכאן? אני כאילו חסר עייפות, חסר אנרגיה, אני מוותר לעצמי, אני חסר חיות. ברגע שמשהו נתפס אצלי אמיתי, מה זאת אומרת אמיתי? שאני משפיע בו, שהוא משמעותי בו, שיש לי אהבה, אני מרגיש שאני משפיע, שאני רוצה לעשות את זה, אני רוצה לבטא את האהבה שלי. ברגע שהמלאק מזנק עליי בדרך האתרים, זאת אומרת, מה זאת אומרת האתרים? בדרך שהלכו המרגלים בארץ, אז הוא כל מיני תחבולות כדי להחליש אותי. הוא אומר לי, נו, מה כבר יצא מזה? מה זה משתלם? בשביל מה לעשות את זה? הוא בא בכל מיני מניפולציות, שכל המהות של המניפולציות האלה זה לגרום לי לדחיינות, לחוסר מיקוד, לחוסר חיות, ואז אני לאט לאט נובל, ואז מתעוררים רגשות לא טובים, אני אומר לעצמי, איך בזבזתי את היום, איך לא עשיתי דברים שצריך, איך לא השקעתי כמו שצריך, איך לא הנעתי את עצמי כמו שצריך. זאת תנועה אחת שבה המלאק תוקף אותי, כאילו הוא מחליש אותי על ידי חוסר מיקוד וחוסר ערך של הדברים שאני אעשה. הדרך להתמודד עם זה, זה על ידי דרך המרגלים. מה זאת אומרת? המרגלים, לפני שהם נכנסים לארץ, הם שואלים את עצמם, כל מיני חבר'ה עוברים כאן, מהי הדרך הנכונה? זאת אומרת, הם מפעילים את השכל. הדרך להתמודד עם המלאק בדרך הראשונה, זה להפעיל את השכל שלך. לשאול את עצמך, באמת אתה חושב שזה לא ישפיע? באמת אתה חושב לפלס דרך? באמת, רגע, מה אני עושה כאן? לפעמים אני מעלה שיעור, ואני אומר לעצמי, יואו, לא חידדתי מספיק, והנקודה לא תפסה מספיק, ואולי מי יקשיב כבר, ואז אני אומר, מה זאת אומרת? אני שליח של תוכן, מי שצריך לקבל את התוכן, אני אקבל את התוכן. זאת אומרת, אני מתגבר, שכלית, בכל מיני רציונליזציה, תכסיסים הפוכים שאני עושה לעצמי, כדי להתגבר על מה שמחליש אותי, על העמלק שמחליש אותי, שאומר לעצמי, נו, זה לא באמת משפיע, מה אתה עומד מדבר מול מצלמה, לך תהנה, כנס לבריכה, לך תשב בסעודה, מה אתה מבזבז את הזמן שלך? זו דרך אחת. דרך שנייה שהמלאק מפיל אותי, זה דרך של חוצפה. הוא לא אומר לעצמי, הוא לא אומר לי, בוא תתחיל למחר, או בשביל מה לך להתמקד, או מה יצא מזה, מערער את האמת ואת הרצינות. הוא אומר לי, אתה, מי אתה בכלל? מה אתה כלומניק? חוצפה בא עומד מולי ואומר לי, אתה כלומניק, אתה לא תצליח, אתה לא שווה שום דבר. הוא לא מערר את הקשר שלי עם הדבר, אלא מערר אותי עצמי חצוף,
איך אתה מעז להגיד לי? הרי ברור אותי ברגע הזה, ונתנו לי כוחות ברגע הזה, ומוליכים אותי במדבר, ויש לי תפקיד פה, ואתה אומר לי, אני לא שווה כלום. זאת אומרת, אני מסכם, שתי דרכים שבהם המלאק מערער אותי, כאילו מפיל אותי למטה. אחת, על ידי זה שהוא מערער את הערך של הדבר שאני עושה, ואת החשיבות שלו. ולכן אני דוחה וחסר חיות, כי כשמשהו חשוב ואמיתי, ויש לי רגש עכשיו חזק של אהבה אליו, אני מסנק עליו. אני קופץ עליו. מה זאת אומרת? אני עושה אותו עכשיו. חשוב לי עכשיו, אני עכשיו אבצע אותו. לעומת זאת, כשמשהו הוא כזה... כן, לא, מחר. טוב, מחר. טוב, נו, מי כבר יקשיב? טוב... אם הייתי חושב שעכשיו שיעור, שעה 11:30, משהו כזה, 11, עכשיו שיעור לעלות ממש לפני שבת, מי כבר הקשיב לך, למה הערך? אז בשביל מה תלמד, תשקיע, כאילו, זה מה שעושה המלאק, מוריד לך את הערך ואת החשיבות שלך, של מה שאתה עושה. והדרך למלחם בזה זה דרך שכלית, תכסיסים הפוכים, להתחיל לשכנע את עצמי בדרכים הפוכות, שאני כן עושה דברים נכונים, שהם כן משמעותיים, שכן יש ערך, כן למלא את עצמי בחיות, כן לשאול את עצמי, רגע, אני אוהב משהו, אני לא מודד אותו, אני נותן, אני עושה, הדברים ישפיעו, כל אחד בתחום שלו, כל אחד במה שהוא עושה. הדרך השנייה שהמלאק תוקף אותי, זה דרך למעלה מהשכל, זה דרך של חוצפה, שהוא מערער אותי עצמי, אומר לי, אתה כלומניק, לא מה שאתה עושה, אתה לא שווה, אתה, מי אתה בכלל, שאתה תעלה תוכן, שאתה תעשה משהו, שאתה תפעל בדרך כלשהי, שאתה תפתח עסק, שאתה תתקדם, שאתה תדבר, תגיד רעיון, שאתה תעמוד מול קהל, מי אתה בכלל? מי אתה? מה אתה? תראה אותך, תראה איך אתה נראה, תראה איך אתה לא קם בבוקר, תראה איך אתה לא דוגמה. מה זאת אומרת? אז אני לא דוגמה. אני לא דוגמה לזוגיות טובה, ואני כן רוצה לדבר על זוגיות. אני לא דוגמה לעבודה כזה, אבל אני כן רוצה לדבר על זה, וכן רוצה לעבוד על זה. אתה לא תגיד לי מי, והדרך להתמודד עם זה היא הדרך של מה של ארון הברית. מה זה ארון הברית? מסירות, נפש, למעלה, מטעם ודעת. אני עושה את זה ואתה תשתוק. לא מעניין אותי כלום. שתי דרכים להתמודד עם מה שמוריתי למטה. אחת, תכסיסים ותחבולות שכליים שעומדים כנגד מה שמחליש אותי. שתיים, הדרך השנייה, אני כן עושה מה שאני חושב שנכון, ואני עכשיו קשור לזה למעלה מטעם ודעת, ואני לא מחפש הסברים, ולא מחפש הצדקות, ולא מחפש נימוקים, ולא אכפת לי אם אני ארוויח או אפסיד. זה לא מעניין אותי כרגע. תנועה בנפש של ארון הברית של ביטול למשהו שהוא גבוה ממני. זה מה שעושה ארון, לא יודע מי. ארון לוקח אותי, אני יודע שיש פה שכינה אלוקית, כי מה שאני עושה, זה הבריח התיכון, זה המבחן החשוב ביותר למה שכל אחד עושה. האם הוא מוסיף ערך? האם הוא עושה טוב? האם כל פעם שיש היעדר תנועה, זה אומר שאנחנו לא במקום. כל פעם שיש תנועה, זה אומר שאנחנו במקום. אדם נברא לעמל יולד. אדם נברא כדי לדחוף קדימה. אז הדרך, אם אני מקצר, לתפוס רגע, איפה המלאק תוקף אותי? איפה הוא הופך אותי למשהו לא רציני? איפה הוא מחליש אותי ומוריד אותי למטה? האם זה שאומר לי, הדבר שאני עושה, הוא לא בעל ערך מספיק ולכן לא ישפיע, ואז אני צריך לתכנן תחבולות הפוכות, תכסיסים, שכליים, כמו התיירים שבודקים את הארץ, איפה הדרך הטובה ביותר להלך בה? כך גם אני צריך לשאול את עצמי, איפה אני כל הזמן עובד עליו חזרה, וכל הזמן משכנע שהדבר שאני עושה הוא חשוב, כל מה בודק, במקום למצוא מי הגיב לי תגובה שלילית ולא טובה, מי הגיב לי תגובה חיובית, למצוא את החיזוקים ולא את מה שיחליש אותי. והדרך השנייה זה להיות קשור לשליחות שלך, כל אחד והשליחות שלו, במה שהוא עושה, באופן שבו הוא עושה, למעלה מטעם ודעת, בלי אינטרסים, בלי שיקולים, בלי בחינה, זהו, זה מה שנעשה, גמרנו. ולהיות קשור לזה בעומק, בתנועה הכי חזקה שיש. אוקיי, טוב, תפסנו את שתי התנועות הללו ואת הרעיון הזה, מוזמנים להצטרף לאתר התבוננות, אנחנו גם מוזמנים להצטרף לקורס שאנחנו כרגע בסיוע לדעת לבחור, הקורס כמובן מצולם, מוקלט, ויש השתתפות בימי ראשון, בכלל ימי ראשון הם פלא גדול, 8 בערב נפגשים, עד 9:30 כמעט, יש אפשרות לשאלות, לשיתופים, זה שעה וחצי, יש שם שני שיעורים, אחד למתקדמים, אחד לאימון יותר, אני לא אומר מתחילים, כי זה אימון שמתאים לכל שלב ולכל אחד, קסם גדול, תענו גדול, מוזמנים להצטרף, אוקיי, שיהיה שבת שלום לכולם, מהיער הסודי בקפריסין, להשתמע בשבוע הבא.